היום זה היום. היום זה הלילה. היום זה היום. היום זה היום. היום זה היום. היום ני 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 ני. היום. היום זה היום. היום זה היום. זה וידאו. זה וידאו, היום זה היום. הלילה. הלילה הזה. מכל הלילה. מכל הלילה. היום. היום. היום זה היום. זה היום. שבו אנחנו אוכלים מלדי. היום זה היום. היום זה היום. רגע. וזוהי השעה. לה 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 לה. איזה אדירה אני? היום זה היום שבו פועלה לקחו אותי לנחל דישון וקנה לנו גלידות. היום זה היום. היום זה היום שאני גולש ברוח. זה לא תמונה, זה טוב. היום זה היום שאני טעה. היום. היום זה היום. היום זה היום. היום זה היום שלי התעסק תאילנד לחודש 20 יום. וזה הפרמיים. שבועות. ומיד אוהבת אותך מאוד. Wondering if it's me you're seeing, and then I kiss your eyes and thank you. שיקול תעשה לי את הפרצוף. תעשה לי את הפרצוף. מה יצא לי? שאני אראה אותו כל הזמן ואז הוא מתאר. נו, לא יקרה. איך? איזה מתוק, תעשי לי, תעשה לי מחווה. איך תראי? תעשה לי מחווה. סרב. תעשה לי את הפרצוף. סרב. תעשה לי את הפרצוף. תתני נתונים לאלמנט. יואי, תן לי נתונים למוח שלך. יאללה, בוא נשיר שירים. משה פרץ. את היית הראשונה. היה מה זה קרוב. חבר שלך, החתיך הזה, from a different world, תגן משניצל. זה ממש חיובי שלי. תראי לי את הפרצוף במוח שלך. מת עליה. סליחה, אני חי עליה. שלא מצאנו את האוטו. ועכשיו מצאנו. אתה יודע שאתה תמיד מדבר בסרטונים האלה? נו, זה טוב. מה להגיד? אתה מדבר שטויות, אז בסדר. אז היום זה היום שאני אוהב את קואלה ואנחנו על החוף. אני אוהבת את בעלי. יפה. שווה רצח. אבל... סטופ. אז קיצר, רגע, אתם שומעים? אתם שומעים? יואו, תראו מה קנית, יש פה אוטוגלידה כאילו. יואו. זה היום שמושי כבר חבילי, פלט מפניה. ואנחנו עכשיו הולכים להרפתקה. אנחנו יוצאים להרפתקה עוד פעם. יוצאים להרפתקה עוד פעם.
מה את מפתעת? למשיקה? בעיניים, וואלה, בעיניים. בסדר, רק באותנים, יאללה. כוח. לחיים. עשיתי. בעיניים אבל. מזל. בוא נעקוב אחריו, אני אומרת לך. הוא איתך מה זה, הוא יודע לאן ללכת. יאללה, שווה. יאללה. See you later, baby. See you later. עקבנו אחרי הבחור, הוא נסע בערך 100 מטר ואז עצר. לסוס שלי קוראים ג'רי, שלך קוראים ווקר, כמו ג'וני ווקר. נכון, אתה תראה את זה בעתיד, אתה תבין למה? כשאני אראה את הסרטון הזה בעוד, לא יודע, מספר חודשים, אז נזכר כמה מיטה פה קטנה, כמה היה לו כיף. איזה קטע שהצלחתי לשבת על התיקה, אתה זוכר את זה? אתה זוכר שאתה תראה את זה בעוד הרבה זמן, אז אני אומר כאילו בדיעבד שאני אראה את זה בעוד הרבה זמן, כאילו כי אני אראה את הסרטון הזה בעתיד בעצם. וואי, מה איתך? ניני. לא ש... יד, ונחתום בנשיקה. וזה... יאללה, מה, אתה בנשיקה? חותמים את הסרטון בנשיקה. היום זה היום! Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your head on my beating heart. I'm thinking היום, זה היום, שלפני שנה, בשעה 8:30 בבוקר, הרמת עליי טלפון והצגת את עצמך. שרה היא צריכה אותי, את רואה מה זה? היום זה היום, שלפני שנה, התחלתי איתי בטלפון. יום מיוחד. היה שם בישיבות עם התתי אלופים שדיברו שטויות. כל פעם שהצטלבו המבטים שלנו, איזה חיוך גדול. אף פעם לא סיכמתי שנה ביחד. את הראשונה והיחידה שלי. אז היום זה היום, שרשמית פרוטו, אנחנו ביחד. שנה. בזוגיות מדהימה שאין כמוה. לימדת אותי הרבה דברים על עצמי. באמת, דברים על אהבה, על זוגיות, ואיך ומה זה בכלל ביחד. משהו שאף אחד לא יכול ללמד. יש מקומות שאתה עובר בהם ומביט לצדדים וממשיך הלאה. יש אנשים שאתה פוגש, מחייך כזה סתם וממשיך הלאה. אבל יש לא הרבה מקומות, כמה מקומות מיוחדים אי שם, שאת עוברת בהם
ונשאר, כי טוב לך וקשה ומשם להמשיך הלאה. ויש אנשים שאתה פוגש באותם מקומות ונקשר ואוהב, וכשאתה ממשיך הלאה, הם ממשיכים איתך. עמוק עמוק בלב. את, נמצאת אצלי עמוק עמוק בלב. אני נזכר שכתבתי לך מכתב באהבה מהפונים. אמרתי לך שאת החברה הכי טובה שלי. הראשונה שאני רץ לספר לה כשיש כל דבר שבעולם שאני רוצה לחלוק עם מישהו. שלחכות 4 חודשים היה פשוט וקל, אז לא היה קל בכלל, היה די קשה. בדיעבד הכל קל, שידעתי שזה מה שאני רוצה. אז עכשיו את בתאילנד חודש, וואלה חוגגת. כל עוד את מחייכת, אני מרגיש עליה. אז הנה, דבר נוסף שאני חווה פעם ראשונה איתך. 24/7, 365. קואלה, איזה חמוד זה קואלה, הנה תראי. את יודעת מה אני ממש אוהב? אני אוהב לצאת איתך להרפתקאות, לחוות איתך דברים חדשים, זה הכי כיף. אני אוהב שהמחשבה עלייך קופצת לי בראש ברגעים הכי לא קשור. אני אוהב שכשאנחנו מתחבקים את משעינה את הראש שלך על החזה שלי בצד ימין ומקשיבה. אני אוהב כשאנחנו רוקדים סומו ביחד וצחקים עליה. אני אוהב כשאנחנו זורמים ועושים מה שבא לנו, מתי שבא לנו. בתכלס אני אוהב את זה. אני מאוהב בה. לחיי עוד 31,536,000 שניות ביחד. לחיים בעיניים. כי כל שנייה חשובה. Starts the spark in our bonfire hearts.